אימצתי הרגל. כשאני הולך על מדרכה או חוצה רחוב, אני מנסה לדמיין אדם עם כיסא גלגלים או אדם עיוור שגר ברחוב הזה. התרגיל הזה הרבה פעמים כואב. קשה להבין את המשמעות של חופש ועצמאות עד שאתה רואה איך זה להיות תלוי באחרים. להיות תלוי בבני משפחה ועוזרים, להיות תלוי בנהגי אוטובוס שיראו אותך מרחוק, להיות תלוי בפועלים או מהנדסים שלא חשבו עד הסוף. להיות תלוי בשעה של היום, כשלפעמים בלילה, ככה סתם בלי התראה, אתה לא יכול לצאת או להיכנס הביתה. אתה רוצה לחיות כמו כולם, אתה רוצה לעבוד, לבלות, לבקר משפחה, אבל אתה לא יכול. כבר יצאת מהבניין, ועכשיו אתה תקוע, חסר אונים. קשה להבין את המשמעות של חופש ועצמאות, עד שאתה רואה איך זה להיות תלוי בפרשנות היצירתית של פקחי החנייה לחוקים שהם אמורים לאכוף. ובחסדיהם של אנשים רגילים, שלא מודעים או שלא אכפת להם, שהם גוזלים מאחרים את הדבר היקר כל כך, את העצמאות. ואתם הרי יודעים מה הכי יקר לליבי, וזו החובה המוסרית העליונה שלנו, לדאוג לילדים ובוגרים עם צרכים מיוחדים ולמשפחותיהם. אתה רואה פה מעבר חצייה? הדקלים 2, רכב חוסם את כל המדרכה. שלום, נפתחה פנייה בנושא. לגבי הפנייה בדקלים 2, מה העדכון ומה שעת הסגירה? מצוקת חנייה. אני עוד אחזור למונח המתועב והשגוי הזה, מצוקת חנייה. אבל קודם אגיד שאני נטפל לרמת גן רק כי אני גר בה ורואה את הדברים האלה יום יום. אני מביא פה ציטוטים של כרמל שמה, אבל אין לי שום דבר נגדו אישית. הוא דווקא מבין בעירוניות, והוא בטח עדיף על מועמדים דמגוגיים לראשות העיר שמתעקשים להקים חניונים חדשים בלב העיר. אבל מותר לצפות מעיר שבה נאמרות מילים כאלה שתהווה דוגמה. לדאוג שהסדר והאכיפה יחזרו לרחובות העיר. איך טופלה פנייה 121-872? מצוקת חנייה. אנשים מתלוננים שעיריות עושות קופה מהדוחות. ההפך הוא הנכון, הלוואי שהעיריות היו עושות קופה מהדוחות. אין רחמנים בני רחמנים כמו פקחי חנייה. הם מרחמים על הרשעים וכך מתאכזרים לרחמנים. איך אפשר להשוות בין חוסר הנוחות למצוא חנייה לבין המצוקה האמיתית של אדם שלא יכול לעקוף את המכשול? אבי לא בחר להיות עם כיסא גלגלים. עד גיל 54 הוא בכלל רכב על אופני הרים. אבל מי שחנה ככה בחר לשים את האוטו מתחת לבית. בחר לשלם על רכב אבל לא לשלם על חנייה פרטית. בחר לא לחנות כמה רחובות משם וללכת 5 דקות ברגל. הוא היה מסוגל פיזית לפעול אחרת ובחר שלא. בחר להיות אפאתי. אבל קשה להאשים את הפרט כשהרבה פעמים זה נראה כמו מדיניות. הפקח רשם גבולי. לא ניתן דוח. זה נראה לך גבולי? ובחלק מהעיריות עוצר לילה לנכים הוא אפילו מדיניות מוצהרת. יש עיריות שמאפשרות לחסום מדרכות, אבל רק בשעות הלילה, כי הן חושבות שזה מידתי. מידתי? לכלוא אנשים בבית לכל הלילה בשביל נוחות של אחרים זה מידתי? לשים על המאזניים את ערך החופש והעצמאות מול ערך החנייה החינם מתחת לבית? זה כנראה לא חוקי וזה בטח לא אנושי, אבל למי אכפת? זאת עריצות הרוב. ראשי הערים רוצים להתחבב על רוב בוחריהם שדורשים חנייה חינם. ולכן הרצון שלהם לחלק לכולם קרקע חינם לאחסון מכוניות על חשבון עץ הכסף הנדיב גובר על כל שיקול חוקי או מוסרי. חינם? חינם. הנה הרחוב שהביא אותי לעשות את הסרטון הזה. אני עובר בו כמעט כל יום, כי הוא בדרך להרבה מקומות, כולל הרכבת הקלה בקרוב. אבל על אף חשיבותו, הרחוב חסום בפני נכים. כי חלק גדול מהצמתים בנויים כאילו בכוונה כדי להדיר אנשים שקשה להם ללכת, להשאיר אותם בבית. בחצי מהצמתים אין הנמכה לכיסא גלגלים, אז אין בכלל דרך להמשיך ישר. וגם שאר הולכי הרגל צריכים להשתחל בין מכוניות שתמיד חונות באדום לבן באמצע צומת. כמעט בכל צומת ברמת גן, אנשים חונים באדום לבן באמצע צומת. אין חסימה במעבר החצייה. ואפילו בצמתים שבהם יש הנמכה, מכוניות חונות בדיוק עליה. שלום, אשמח בבקשה לעדכון על הפנייה מאתמול על המכונית החונה על מעבר החצייה.
שלום, הפנייה נסגרה ונרשם שאין מעבר חצייה במקום. בין אם יש או אין מעבר חצייה, זה המקום היחיד שבו אפשר לחצות עם כיסא גלגלים. בלעדיו נכים פשוט תקועים. אגב, מסתבר שהיה מעבר חצייה והעירייה מחקה אותו. למחוק מעבר חצייה במקום שאנשים בכל מקרה יחצו בו זה טמטום גמור. שמעתי טענה שבגלל שרוב הפגיעות בהולכי רגל קורות על מעברי חצייה, זה אומר שמעבר חצייה זה מקום מסוכן. אבל מי שטוען ככה לא למד הסתברות בסיסית. ודאי שרוב הפגיעות בהולכי רגל מתרחשות על מעבר חצייה, כי הרי הרוב המוחלט של הולכי הרגל חוצים במעברי חצייה. לבטל מעברי חצייה כי רוב הפגיעות קורות עליהם, זה כמו לבטל את בתי החולים כי רוב מקרי המוות קורים בבתי חולים. ואם מבטלים מעבר חצייה, האנשים הראשונים שנפגעים הם בעלי המוגבלויות ואנשים שקשה להם ללכת הרבה. וגם אם לא מסומן פה מעבר חצייה, זה אדום לבן באמצע צומת, ואסור לחנות 12 מטר מהצומת. ופקח יקר, תנסה לצאת רגע מהתחת של עצמך ותחשוב, זאת הרי הנמכת המדרכה היחידה שיש באזור. נכה גם לא חייב לעבור פה. היום בסך הכל זה מקרה, זה פה פנוי. אני חושב שהפקח פועל מתוך הטיה שנקראת יוריסטיקת הזמינות. בעל הרכב הוא אדם מוחשי. יכול להיות שהפקח אפילו מכיר אותו אישית מדוחות קודמים, כאדם בשר ודם, ולכן קל לפקח לגלות אליו אמפתיה. אבל הנכה העתידי שיעבור פה הוא לא אדם קונקרטי, הוא יכול להיות כל אחד. אף אחד לא מצליח לייצג את האינטרס של הנכה. העירייה, באמצעות הפקח, אמורה לייצג את האינטרס שלו, אבל בגלל שזה נכה גנרי בלי שם, הוא נשאר שקוף. מול רוקח 74, הרבה אנשים חונים באדום לבן או באמצע צומת, מפריעים לתנועה ומסכנים הולכי רגל. היי, הוא עבר לטיפול. שלום, אפשר בבקשה עדכון לגבי פנייה 1262619? אכן יש מעט רכבים באדום לבן, אך ללא הפרעה בכלל. מצוקת חנייה. לדאוג שהילדים שלנו יקבלו את הטוב ביותר שהעיר הזו יודעת לתת. לא לאכוף חנייה על המדרכה או באמצע צומת בגלל מצוקת חנייה, זה כמו שהמשטרה לא תעצור גנב כי הוא במצוקה כלכלית. במדינת חוק פקח בכלל לא אמור להיות מוסמך לעשות שיקולים כאלה. פקח אמור לאכוף את החוק. או כמו שאמר ראש העיר, לדאוג להחזיר את עליונות שלטון החוק, כך שבעיר שלנו החוק יהיה השליט העליון, שליט גם על נבחריה וראשיה. זה לא סרטון נגד ראש העיר שמה הכהן. להפך, אני רוצה להראות שאם אפילו ראש העיר שלנו, שהוא בסך הכל בסדר ועושה הרבה דברים טובים, לא הצליח לשמש דוגמה כמו שהוא התיימר לשמש, אז מה עם רוב ראשי הערים בישראל שאפילו לא מנסים? רכב של נטע חוסם את כל המדרכה. הפניות שלך הועברו לטיפול. שלום, אשמח בבקשה לעדכון לגבי פנייה 120-50-19. אין חסימת מעבר. לידיעת הפקחים, הפס הזה מיועד לעיוורים. אם עיוור יעבור פה, הוא יהיה תקוע. הוא יהיה תקוע כמו שצבי תקוע כאן. אתה צריך עכשיו לחזור את כל הקטע הזה במנדל. וזה לא היחידי. מספר מכוניות חוסמות את כל המדרכה, רחוב יד שלום 7. פנייה הועברה לשיטור. תודה שפנית. שמחנו לתת שירות. מוקד עיריית רמת גן. תוכלי בבקשה לכתוב לי מה הסטטוס של פנייה 1249521? אני רואה שהפקח הגיע ואמר שאין הפרעה. מי שמך להתאכזר ככה לבעלי מוגבלויות ולאכוף בצורה שרירותית, מר פקח? אם צריך הקלות על נהגים, בשביל זה יש תהליך ערעור מסודר, אבל ברמת גן ובערים נוספות הפקח יכול לרחם על כל הווריאנט שבא לו. המחלקה סגרו את הפנייה ממצוקת חנייה. בכל הרחוב חנו כך והפקח לא אכף. מה זאת אומרת? זו חניה על מדרכה בצורה שחוסמת אותה לגמרי. זה מה שהפקח אמר. אין מעבר. מה אמור לעשות אדם עם מוגבלות? להישאר בהסגר בערב? חירות 2, רכב חונה סמוך למעבר חצייה ומסתיר את שדה הראייה. לא נאכף. מצוקת חנייה. האם יש צירוף מילים בזוי יותר מאשר מצוקת חנייה? מצוקה זה כשמישהו רעב ללחם. מצוקה מרגיש הורה כשאופנוע עומד לדרוס לו את הילד. מצוקה מרגיש נכה שלא יכול לצאת מהבית. מה שנקרא בטעות מצוקת חנייה זה מחסור בחנייה חינם שתהיה בול מתחת לבית. זאת לא מצוקת חנייה, זאת מצוקת החינם. אין דבר כזה לא יכול. יש לו חינם מספיק. את המחסור בחנייה העירייה יוצרת במו ידיה על ידי חלוקת קרקע חינם לכל תושב.
זה חינם, כן? הרי המחיר הריאלי של מקום חנייה ברמת גן הוא מאות שקלים לחודש. אז כשמחלקים משהו כל כך יקר חינם, איך לא ייווצר מחסור? תרצו גם בית חינם? חינם. חינם אין איפה? כסף, כן. זוזו. ואיפה סדרי העדיפויות של החברה שלנו? אם מגורים לבני אדם עולים כסף, אבל מגורים למכוניות הם חינם על חשבון משלם המיסים. וזו החובה המוסרית העליונה שלנו. שוויון הזדמנויות לאנשים עם צרכים מיוחדים זאת לא רק חובה מוסרית. זה גם קצת כמו תעודת ביטוח לעצמנו. צבי עבד בהייטק עד שעבר אירוע מוחי לפני 5 שנים. זה יכול לקרות לכולנו, ומאותו רגע אתה בתחתית הפירמידה. המדרכה לא נגישה. מה זה צריך להיות? המקום הכי קרוב זה או ש150 מטר שמה, או בסוף המדרכה הזאת 400 מטר. למה אנחנו רואים כל כך מעט אנשים עם כיסאות גלגלים ברחוב, ואפילו פחות מזה עיוורים? למה אנחנו כמעט לא רואים אנשים כאלה באוטובוסים? כי אנחנו כולאים אותם. אנחנו ממש עושים צעדים אקטיביים כדי לכלוא אותם בבתיהם. כמות הנכים ברחוב ובתחבורה הציבורית היא אינדיקציה לאיכות החיים של כולנו, כי כל בעיה או סכנה שכולנו חווים מוקצנת פי 100 כשאתה גם לא יכול לראות או לא יכול ללכת. אשמח אם תלחצו על הרשמה למינוי מתחת לסרטון הזה, ואז יוטיוב יציע לכם סרטונים נוספים של עיר לחיות בה, כולל הסרטון מרוב קווים לא רואים את היעד, שבו אני מדבר בדיוק על זה. למדתי מאלה, מצבי ומאבי הרבה דברים שלא ידעתי. לדוגמה, למדתי שזה לא קל לקבל כיסא ממונע. ובלי מנוע אי אפשר לעלות למדרכה כזאת. או כזאת. או כזאת. קשה את המראה עם זה. אדם עם כיסא גלגלים רגיל לא יכול לעבור את זה. אלה קיבלה כיסא ממונע בכיתה ח', ועד אז היא התניידה עם הליכון, ולהליכון יש את המגבלות שלו. למדתי שכל אחד שונה. יש קשת שלמה של צרכים מיוחדים, ואנשים נוטים גם להתייחס לסיכון בצורה שונה. אם זה קצת עקום אז אפשר ליפול. זה עוד לא כאילו, יש לי גלגלים גדולים, אבל אני לא רוצה לבדוק את המקסימום. למה שנעמיד אנשים במצבים כאלה? ויש עוד הרבה דברים שלא ידעתי, ועוד יותר דברים שאני עדיין לא יודע. עכשיו תגידו, המהנדסים האלה שיושבים במשרד ומתכננים את הצורה של המדרכה, את השיפועים, את המיקום של העמודים, האם יש להם איזשהו מושג איך נראים חייו של אדם עם כיסא גלגלים, או שהם רק עוקבים אחרי תקנים ונהלים יבשים? האם המהנדס שתכנן את צורת המדרכה הזאת סייר פעם בשטח יחד עם אדם בכיסא גלגלים כדי להבין איך עולים לאוטובוס? וגם אם הוועדה החליטה שלפי הספר כאן לא צריך להיות מעבר חצייה, תהיו בני אדם, תעשו הנמכה. יש פה מדרגה במקום, אז יש לי 2 פתרונות. אחד זה לחזור אחורה עד קליניצי, והפתרון השני זה פשוט לרדת בחניון. לרדת בחניון. אז זה לעבור את הכביש, ושוב, אני מגיע לצד השני של החניה, של המדרכה, סליחה, ושוב אין לי עלייה פה במדרכה, אז אני צריך ללכת עד סוף הרחוב כדי לעלות למכבי כשזה נגד כיוון התנועה. הרי כל אדם שהולך על רגליו יחצה פה בין אם תציירו פה מעבר חצייה ובין אם לא. אז למה להתאמר דווקא באנשים שלא שפר עליהם מזלם? באנשים שאין לכם מושג איך זה להיות הם? האם פקחי החנייה והבינוי מסוגלים לראות את העולם דרך עיניו של אדם בעל צרכים מיוחדים ולמצוא בתוכם חמלה למי שצריך אותה באמת? יש הרבה מקרים של אנשים מבוגרים שנפלו ממדרכות כאלה לא בטיחותיות למעבר אנשים. האם מנהלי העבודה בשטח שמשאירים מדרכות כאלה בילו כמה שעות ברחוב עם אנשים עם צרכים מיוחדים כדי ללמוד מהם? מעבר חצייה ודרגה גבוהה. ואל תגידו שזה הסדר זמני. בעיר שכל הזמן מתחדשת, הזמני הוא קבוע. בכל רגע, בכל רחוב, יש לפחות אתר בנייה אחד, וזה מצב בריא.
עיר היא כמו יצור חי שהתאים שלו כל הזמן מתחלפים. ואם אנחנו לא מאפשרים מעבר נוח ובטוח לאנשים עם צרכים מיוחדים בכל אתר בנייה, בכל רגע, אז יוצא שכל העיר חסומה בפניהם. לחפש את הגובה. ועוד משהו לגבי האכיפה. בזמן האחרון אני מרגיש הידרדרות, ולפעמים התשובות ממש עשויות להיראות לכאורה כאילו ייתכן שמי שכתב אותן לא אמר אמת. שלום, אני רוצה לשאול על פנייה 1219927. מה כתב הפקח? פקח היה במקום ואמר שמדובר בחניה פרטית של בית. פקח עירוני לא יכול לבצע אכיפה בשטחים פרטיים. איזו חניה היא חניה פרטית של בית? זה לא נכון. דיווחתי על 2 רכבים, שניהם בשטח ציבורי. יש גם תמונות, ולא סתם בשטח ציבורי, אלא ממש חוסמים לחלוטין את המעבר בשדרות הילד. זה מה שדיווח הפקח. אין בישראל אוכלוסייה פריבילגית יותר מאשר נהגים עבריינים. ואפשר גם לשים על השמשה תג נכה מזויף לכאורה או שאינו בתוקף, ועיריית רמת גן אולי תגיד לכם כל הכבוד. לא נאכף, מאחר ומדובר ברכב נכה. בדקתי באפליקציה, אין לו תג בתוקף. ואפשר אפילו לא לטרוח לזייף תג. אדם שהוא לא נכה חונה בחניה הזאת. העירייה לא אוכפת. בפעם הבאה שאתם הולכים על מדרכה או חוצים רחוב, תדמיינו איך נכה היה עובר פה. ותזכרו שזאת גם תעודת הביטוח שלכם. אני לא יכולה לבוא. למה לא ישים את זה למעלה? למה ישים את זה באמצע? ותמשיכו לדווח. הבאתי כאן את הפניות שזכו לטיפול מקומם, אבל יש גם הרבה פניות שכן מטופלות כראוי, אז לא להתייאש, צריך לדווח ולדרוש. אני בסך הכל ניסיתי לסייע ללקוח שנתקל במצוקה, ואם החטא שלי הוא רצון לסייע לזולת, אז אומר זאת כאן בגאווה. אני חוטא! למה כל הדפקטים נופלים עליי? נו, מה קורה? מה קורה?